טוב, במהלך השבוע הזה נחשפנו לקרב הזה שהתנהל בין המפלגות החרדיות ובין שר התחבורה ישראל כץ, סביב השבת כמובן. מזמן לא שמענו על קרבות השבת, אבל הקרב הזה הספציפי של השבוע מעלה שוב אולי את השאלה, האם מדינת ישראל הופכת לדתית יותר, אולי חרדית יותר אם תרצו. אנחנו נבחן את הסוגיה הזאת עכשיו עם שני אורחינו שנמצאים כאן באולפן, הרב אורי רגב, שלום לך אדוני. שלום רב. מנכ"ל עמותת חידוש לחופש דת ושוויון, והרב אלוף משנה במילואים אליעזר שנוול, שלום לך אדוני. שלום. ראש ישיבת ההסדר מאיר הראל במודיעין ובאופקים. רבותיי, לפני שאני אראה לכם נתונים מדויקים של הלמ"ס, לפני שנגיע לנתונים האלה, אני רוצה לשאול אותך, הרב רגב, איפה אנחנו עומדים כיום בכל מה שנוגע לדתיות של מדינת ישראל, של היהודים במדינת ישראל? אני חושב גם וגם. אין ספק שהחברה נעשית פתוחה יותר עם כל הלחצים על הדתה. אני זוכר שהגעתי לירושלים בשנת 1978, היו פתוחות שתי מסעדות בירושלים, את המדרכות היו סוגרים, כן, לפנות ערב. אתה מסתכל בירושלים היום, עשרות מסעדות, בתי קפה, פאבים, כן, חנויות נוחות וכולי. אז קורים תהליכים בכיוונים הפוכים. בסך הכל, אני חושב שמה שהיום מטביע את חותמו עלינו הוא ההעצמה של השרירים הפוליטיים, השרירים הדתיים בפוליטיקה, ההתגברות של ההדתה בצבא, אבל אלה לא הביטויים היחידים של שאלות הדת. עוד מעט נבחן את הסוגיה הזאת. הרב שנוולד, מה אתה אומר? האם מדינת ישראל היא היום דתית יותר או מופקרת יותר, אם תרצה במרכאות או שלא במרכאות? האם החילוניות השתלטה על כל חלקה טובה? תראה, אין ספק שלפי הנתונים של הלמ"ס... אל תגיד אותם עדיין, כי אנחנו שומעים אותם כהפתעה. אוקיי. אין ספק שיש היום יותר אנשים במדינת ישראל שמזהים את עצמם תחת הכותרת של דתי, חרדי וכן הלאה. אבל אם אני מסתכל היום על מדינת ישראל, על הפרסיה של מדינת ישראל, היא לא דתית יותר. גם הפרסיה של הצבא הוא לא יותר דתי מאשר בעבר. כשאני הייתי בבה"ד 1 היו הרבה פחות דתיים. אבל לא, אבל לא הרבנות הייתה אחראית לחינוך. אבל יש היום אי התאמה בין כמות הדתיים לבין רמת הדתיות של המקום. והסטטוס קוו שבעצם יצר איזושהי אפשרות לחיים משותפים בינינו, למרות מה שקרה אחדות, למרות אי אחידות, זה דבר שהולך ומתכרסם. אבל אמר הרב אורי רגב שיש כאן איזשהו דבר שהוא, אתה יודע, שהוא אפילו התנגשות פנימית. מצד אחד, כפי שאמרנו, אנשים יכולים לצאת בשבת ויש מסעדות אפילו בירושלים. מצד שני, החרדים מובילים קרב על השבת לא כמו פעם. לא כמו פעם. אני רוצה להזכיר לך... פעם היו מפילים ממשלות על דבר כזה. א', נכון, שפעם כבר נפלה ממשלה על הנושא של שבת. אין ספק שהסוגיות שהיום עומדות על הפרק, הן הרבה פחות עם עוצמות והרבה פחות, נקרא לזה, נחרצות כמו שבעבר. ולמה זה? אני חושב, אולי אני... כי החרדים או דתיים מרגישים שלא צריך להילחם על כל דבר? אני חושב שבאופן כללי יש איזושהי הבנה שאי אפשר להילחם על כל דבר. יפה, שים רגע נקודה בדיוק כאן, כי אני רוצה לבקש עכשיו את הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אותם נתונים שאתה כבר הזכרת. הרב שנוולד, שימו לב, אנחנו משווים כאן את 2002 ל-2015, והנתונים מרתקים אגב. כי בשאלה, כמובן, יש עלייה דרמטית או משמעותית מאוד של כמעט 100% במספר החרדים, מ-5.9% ל-9.5%, זה כמעט 100% עלייה. אנחנו רואים כאן אנשים דתיים, זה לא השתנה בהרבה, אנשים דתיים 10%, מסורתיים דתיים 13%, אפילו יש ירידה קלה. מסורתי לא דתי, יש ירידה גם בהגדרה הזו, מ-28% ל-23%, ולא דתי חילוני, יש אפילו עלייה קלה, שזה דבר די מפתיע, כי לפעמים יש את התחושה שכאילו כולם פה מצטרפים למסורת, או יש יהדות חדשה. אתה, הרב רגב, אמור להיות מרוצה מן הנתונים היבשים האלה, ולהגיד, ישראל הולכת בכיוון של חילון, של, אתה יודע, של פתיחות. קודם כל, שלא תהיה טעות.
אני ודאי לא מעוניין לעודד חילון, אני מעוניין לעודד חברה פתוחה שבה אלה ואלה דברי אלוקים חיים לגבי אלה שגורסים דת, ובה גם חופש מדת. את הכן, לא חילון, פלורליזם. בהחלט פלורליזם. פלורליזם וכיבוד של חופש הדת והשוויון שמובטח במגילת העצמאות. אבל צריך להבין, הגידול הדרמטי בציבור החרדי איננו פרי של חזרה בתשובה מסיבית, אלא הוא תוצאה של הנתון לפיו אחוז הגידול באוכלוסייה החרדית הוא 6.9 ילדים למשפחה, ובציבור החילוני 2.1. אז בנתונים כאלה אתה מבין שיש גידול. זו קפיצה דרמטית, נכון? הרב שמלדה, לגבי החרדים אני מדבר עכשיו. א', זו קפיצה דרמטית, אבל צריך לשים לב שכשאנחנו מסתכלים על מספרים בגדול, בעצם זה אומר שהרוב המוחלט של הציבור במדינת ישראל הוא או דתי או מסורתי. והאמירה הזאת היא אמירה מאוד מאוד משמעותית, משום שבעצם צריך לשקף את ההרכב הזה בהתנהלות של הפרסה של מדינת ישראל, בהתנהלות של המדיניות של מדינת ישראל. אם אנחנו מדברים על נושא של השבת, אז אין ספק שהשבת היא לא רק שהיא סמל מבחינת היהדות, היא גם סמל של... אבל אתה יודע שיש אנשים דתיים או מסורתיים, עוד מעט בטח הרב רגע יצא גם... זו גם טעות אופטית. אני מניח שזו טעות אופטית, אני רוצה לדבר, אתה יודע, יש הרבה אנשים שהיהדות שלהם היא עגולה, היא מקבלת. היא אומרת, אני יכול להיות מסורתי, או כן לנסוע בשבת, לא לנסוע בשבת, כן לשמור שבת בדרכי שלי, אבל שאחרים יעשו מה שבא להם. ואתה שומע את זה, גם אנשים מחופשי כיפות לפעמים. יש שינויים גם במה שהגדרנו לפני 20-30 שנה כדתי, נכון? גם החרדים היום עובדים למשל, חלקם, יוצאים לעבוד. אבל לא פעם, תראו, יש הבדל בין החופש של כל אחד לעשות מה שהוא רוצה, והדבר הזה לא השתנה, אני חושב שאפילו הוא השתנה באופן שכזה, שהיום יש יותר אפשרות לעשות מה שאתה רוצה, ופחות מעורבות של המסגרות החיצוניות במה שאתה רוצה לעשות כאדם פרטי. אבל יש את העניין של הפרהסיה, יש את העניין של הקולקטיב שלנו, של המערכות השלטוניות שלנו. שהוא יותר יהודי או פחות יהודי? יותר דתי או פחות דתי? להערכתי הוא פחות. הוא פחות דתי. אתה מסכים על הרב רגב? אתה אמרת שיש מסעדות בירושלים ומסעדות פתוחות בשבת בירושלים. אין ספק. זו פרהסיה חילונית. זה נכון. תל אביבית, אם תרצה. זה נכון. אז על מה אנחנו מתבחינים בעצם? למה באים החילונים ותמיד אומרים, הדתיים האלה, החרדים האלה, השס האלה, האגודה האלה? שאלת הביניים שאלתי, כששנינו היינו בבה"ד 1, לרבנות לא הייתה נגיעה, חוץ מאשר מסע התעוררות, פעם אחת לפני ימים נוראים, לא הייתה נגיעה לחיילים בתחום של חינוך יהודי. זה היה קצין חינוך. היום הדבר הזה השתנה לחלוטין. היום טוענים שהם קושן מהקדוש ברוך הוא לדאוג לנשמתם של החיילים. היום אתה מוצא את המגדים יוצאים לקרבות בשם הקדוש ברוך הוא ללחום את מלחמת האל. הדברים האלה לא היו. אני יצאתי לקרב. וזה מטריד אותך? מדאיג אותך? מאוד מטריד אותי. אני יצאתי לקרב בפעם הראשונה בחיי, אחרי זה עשיתי את זה כבר כמה פעמים נוספות, במבצע שלום הגליל, מה שככה מלחמת לבנון הראשונה, וקראו את הקריאה של הקריאה לקרב בקשר חוט של חיל השריון, שזה קודש קודשים, אסור לגוע בדבר הזה. אף אחד לא ראה בזה בעיה, אף אחד לא ראה בזה איום. אתה לא מוצא שמה שאומר כאן הרב רגב זה תהליך של כרסום? אני אולי לא חושב, אני לא חושב שזה תהליך של כרסום. אני חושב שבסופו של דבר יש פה איזשהו סוג של התאמה לצרכים. כלומר, אם היום יש בצבא, ויש בצבא היום, הרבה יותר מפקדים והרבה יותר חיילים, מסורתיים ודתיים, וגם יותר חרדים, הצבא בסופו של דבר מספק שהוא צורך. זו נקודה שבה נדמה לי אנחנו יכולים להסכים, היינו כל זמן שההדתה או ההטפה הדתית תהיה לאלה שרוצים בכך, אני מסכים. רבותיי הרבנים. אבל רק הייתה טעות אופטית. לא נכון לומר שיש רוב מסורתי או דתי. יש סט, על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יש כ-42% חילונים, נכון. כ-25% מסורתי לא כל כך דתי, אתה מכנה את זה מסורתי, אבל הם נוסעים בשבת, הם אינם מתפללים, בעצם אנחנו מדברים, ותודה ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אנחנו מדברים על סדר גודל, הנקודה היא אבל 60% של חילוני והקרובים לחילוני. ואני מבטיח שאנחנו נמשיך לדון בסוגיה המאוד מאוד חשובה הזו, תודה רבה לכם רבותיי הרבנים.